אבא, אתה מעדיף הצגה עם ריקודים או עם שירים? אני מעדיף הצגה עם מזגן. בוא כבר. דיסקונט מזמין את כל המשפחה לשוב ולבלות יחד בשלישי משפחתי. והפעם, הצגות ילדים שבמבצע ברחבי הארץ. מזמינים שני כרטיסים באמצעות מפתח דיסקונט ומקבלים שני כרטיסים נוספים לאותה הצגה מתנה. להזמנות, כוכבית 5737. פרטים באתר.